מי שמדבר, אתה מפריע. כן? למשל, את, כן? אני עושה שיעור וזה קרה. זה קרה. עכשיו, אז זה שעושה את זה הוא לא שם לב, כן? אבל זה שמדבר פתאום מתערבב לו המילים, מה ככה, פתאום הוא לא מלמה. כן, מתערבב לו המילים. זה מפריע, בדרך כלל. בדרך כלל זה מפריע. הרב חיים רבי, מורי ורבי, לא מפריע לו כלום. תינוקות בוכים באמצע, רעשים, בלגן. מקסימום אומר, חברים, חבל, מאוחר. חבל, מאוחר. לא מפריע לו, רוכז מאוד. אבל יש כאלה מפריע להם. בפרט אם בבית הכנסת מפה, שזה כיסאות פלסטיק, שמסכן כל מי שקל שם, בום, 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 כאילו למדו חברות הבובה בניי וסיים יגביי, בום, הבובה, חבל, אז מה? אתה מרגיש שזה בלגן שלהם? אז הוא קם. ברבי אולופיאן, רש הוא קם. והוא מלווה אותו עם העיניים. טוב, מסכן, הוא לא נעים לו, הוא אמר לו, לא כבוד רב, מחילה, הייתי חייב לקום, והייתי חייב מחילה, סימן ג' בשולחן ערוך, סעיף ת', לא ידחוק יותר מדי. אמר לו, יצאת? יצאת? לא ראיתי. אמר לו, מחילה, מה לא יצא? מה לא ראית, הרב? הרב מסתכל עליי. אומר, הסתכלתי עליך. אומר, אצלנו בכלא הם לימדו אותנו, שגם כשאתה מסתכל, אתה לא רואה. אמר לו, הרב, וואו. אני גם רוצה, אמרו לו, בן כמה אתה, אמר 18, אמרו לו, מאוחר מדי, מאוחר מדי! תגיע, כזאת דרגה שאתה גם כשאתה מסתכל, אתה לא רואה, זה מאוחר מדי לגמרי. רבי, זה הרב אליושב, לא מרגיש כלום, לא שום דבר, הכל נטו, מה זה, שקועים בלימוד ברמות שאי אפשר להבין, בסדר, זה הרב אליושב, זה הרב אליושב, שאין לו טעם באוכל, ואחרי לימוד יושב ולומד, ואחרי שהוא נרדם באוכל, הוא יושב ולומד כמו נער צעיר, זה הרב אליושב. מישהו יכול להגיע לכאלה דרגות? יש כאלה, אני לא מצליח להגיע לכאלה דרגות. מי יכול להגיע? ואם אני לא יכול, אז מי יכול להגיע? באמת. זה לא קשור לענבה, זה שנים שאני עובד על זה. כן, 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 כן. מי יכול להגיע כאלה דרגות? ריבונו של עולם. רבו ישראל, אז מה הפשט? אז מה אתה טעים? סטייק?